ממשלת ישראל לא תיכנע לארגון של מרצחים, לארגון טרור שפל. הר הבית זה המקום הכי חשוב לעם ישראל. הר הבית פתוח לכולם, עולים כאן מוסלמים, נוצרים, וכן, גם יהודים, גם יהודים. בממשלה שאני חבר בה לא תהיה אפליה גזענית, יהודים יעלו להר הבית. אנחנו מבהירים לחמאס, אנחנו לא נכנעים, לא מתקפלים, לא ממצמצים.